היי אנשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל. היום אני עומדת לעשות לכם סרטון בלי המשקפיים שלי, כדי שזה לא כזה, אתם רואים, זה מסנוור. היום אני בעצם אעשה לכם רושם ראשוני של מוצרים חדשים ששלחו לי לסקירה. נתחיל כמובן עם הבסיס, כבר ליחחתי את השפתיים שלי עם וזלין, וכדי שאני אתן לחות גם לאור הפנים שלי, אני אשים את הפיוקס ג'נס. וואי, אני, תקשיבו, אני תמיד מבטא מילים בצורה הגרועה ביותר, אני פשוט אראה לכם איך זה נראה. זה מג'רנטיק, ואני חולה על זה. בהחלט אחד הקרמים לפנים הכי טובים שניסיתי. כמו שאתם רואים, עוד שנייה אני אסיים אותו, בגלל זה לא נשאר חומר כמעט. נמרח על כל הפנים. מתאים גם למתחת לאיפור. בהחלט מתאים לאור שומני כמו שלי. אוקיי, אז למייקאפ אני אשתמש באחד המייקאפים הכי אהובים עליי, הוא של פלורמר, וקוראים לו Fusion Power Foundation Serum. ואני הולכת להיות מעניינת חברים, את המייקאפ אני הולכת למרוח צד אחד עם הביוטי בלנדר הזה, שאפשר להשיג אותו באתר גלם גורו במחיר שווה, ו... החצי השני עם המברשת למייקאפ הזאת של וואו. פלאק, וואה. טוב, אני כבר רואה שנושרות ממנה שערות. אוקיי, אני אניח על כף היד שלי את כמות המייקאפ ואני אתפח. אני מאוד אוהבת את המייקאפ הזה כי הוא מכסה טוב וגם לא רואים כאילו יש לך מייקאפ על הפנים. הוא גם נשאר להרבה זמן. הייתי אומרת אבל שהוא לא מתאים לאור שומני כי הוא נותן מראה גלואי כזה, אבל משום מה עליי הוא עובד ממש טוב אם אני שמה מספיק פודרה. אוקיי, המברשת הזאת מאוד נעימה, טיפה לקשה לעבוד איתה. למי שטועה, המספר שלה הוא 10. היא מאוד מאוד צפופה וכמו שאתם רואים כזה שערות קטנות. אני מרגישה כאילו היא בולעת את החומר. אז יש לי פה את הביוטי בלנדר, וממש מול העיניים שלכם. אני אראה לכם איך היא מתנפחת. בהתחלה היא נראית ככה, קטנטונת. והבאתי פה קערה עם מים של צ'יריוס, אם זה מעניין מישהו. ואני פשוט הולכת להרטיב את זה, שלא ייפול וישופך, פדיחה. אוקיי, הנה. וככה לוחצת, ומכניסה, ולוחצת, וממש כמו אישה בהיריון, לוחצת, ופוש, ועוד. וואה, ממש נספג במלא מים. חייבת לציין, הביוטי בלנדר פשוט כל כך רכה, וואי, היא כבר גדלה, אם אתם רואים. באמת, אחד הספוגים הכי סקושי וושי שאפשר למחוץ. כל כך נעים. וואי, טוב, זה כבר ענק. אוקיי, ואחרי שהפכתי אותה למפלצתית, אני לוקחת מגבת נקייה וסופגת אותה. בוא נתחיל. אני מבינה למה אנשים אומרים שהביוטי בלנדר זה הדבר הכי מושלם שהם השתמשו בו. זה לא בולע את החומר, זה פשוט מורח את זה בצורה מושלמת. אוקיי, נראה לי התאהבתי. יש גם את החלק השפיץ שאפשר לעשות מתחת לעין. אוקיי, איזה חלק יותר אהבתי? אני חושבת שאת החלק של הביוטי בלנדר, למרות שזה נראה די דומה. רק שפה הכיסוי גבוה יותר ופה נמוך יותר. וזה אותו מייקאפ, חברים. אוקיי, אני הולכת לקבע את המייקאפ שלי בפודרה של וואו. פודרה לפנים בגוון NO05. נראה לי זה הסדרה החדשה שלהם של האיפור. אז כן, ככה זה נראה ויש פה מראה שתזמנה אתכם. ואני אשתמש במברשת קבוקי הזאת שהם שלחו לי. שהמספר שלה זה 300X. עולה במדרגות. מברשת סופר נעימה. הפודרה יש לה ריח נפלא. גם המברשת מורחת טוב, אבל הנה שערות נושרות. לא כל כך רואים את הצבע שלה שזה טוב. זה כן נראה מקבע טוב על הפנים. אוקיי, אז בתוך התיק הקטן והחמוד הזה, תראו מה וואו שמו לי בפנים. תראו איזו אריזה מדהימה. פשוט זה נראה מאלף. וזה בעצם ברונזר, אם לא שמתם לב, קוראים לו גולדן סקין. איזה זוהר וגלואי. רק נגעתי בו, תראו, רק נגעתי, סופר פיגמנטי. לא, לא שפשפתי. ככה, בום, טראח. תראו מה זה, זה מטורף.
וכשמטשטשים את זה על ה... הנה תראו מטשטשים, וזה פשוט נצנצים. מצד שני, יכול להיות שזה גם מתפורר, אז עכשיו נבדוק את זה על העיניים, לא על הלחיים. אממה, החום עצמו של הברונזר לא כזה פיגמנטי, אבל הוא מאוד יפה, הוא חום קטמטם כזה. ניקח את הצבע הזהב, וכן, אני רואה שכבר נעלם הזהב ברגע שמגרדים את זה, רואים את החום. כן, קצת קשה לעבוד עם זה, קצת הרבה. טיפה מתפורר למטה. עכשיו אני אקח את החלק החום, ואני אעשה את זה קצת יותר טבעי. אני טשטש הכל ביחד. למי שטועה למה אני לא נוגעת בגבות שלי ואיך הן נראות כאלה מסודרות ומלאות בצבע, האמת שאני כבר לא מאפרת אותם כבר כמה ימים, ומי שמכיר אותי יודע שתמיד תמיד אני מאפרת את הגבות שלי, מסדרת אותם, שמה ג'ל גבות, הכל. אוקיי, אז אני עכשיו הגעתי ללה בודואר, שזה בעצם, כמו שאתם רואים, מעצבים גבות וריסים, ואני אלך לעשות לי הפתעה. וזו הסיבה הפשוטה שללה בודואר הזמינו אותי אליהם לנסות או ריסים, שזה בעצם הלחמת ריסים שמעריכים לכם אותם, או בעצם הגבעת ריסים שלוקחים את הריסים האמיתיות ובוש למעלה. ואני ביקשתי גבות, ובעצם סידרו לי את הגבות, עיצבו לי אותם, אותן גבה אחת, הלו. ואז הם בעצם החדירו לאור שלי פיגמנט, שזה נשאר להרבה זמן, זה לא קעקוע, הם לא צבעו לי את הגבות, זה לא שיטת השערה, או איך שלא קוראים לזה, זה פשוט פיגמנט שאמור להישאר להרבה זמן, לחצי שנה או שנה. אחרי 3 שבועות יש טאץ'-אפ. וכן, בינתיים זה נראה בדיוק כמו בפעם הראשונה שעשיתי אותן. מי שרוצה אני ארשום לכם פרטים כמובן למטה. אוקיי, טשטשתי מספיק, חייבת לציין, זה כן ניתן לטשטוש, אפילו שזה מאוד פיגמנטי. גלם גורו שלחו לי את הדרים סאן של מייבילין. כן, זה בעצם ברונזר וסומק, שהאמת חברים, יש לי את זה כבר, קיבלתי את זה לסקירה ממייבילין בעבר, אבל אפשר גם לרכוש את זה בגלם גורו. אז כן, פה יש לי את הגרסה הכהה יותר, וזה הבהיר יותר. עשיתי עליו כבר סקירה, אני אשים לכם את הקישור למטה בקופסת מידע. מה שלא ציינתי, וחשוב לי להדגיש, זה לא מט, זה עם נצנצים, כאילו ממש רואים נצנצים. והגרסה בהירה יותר, משום מה יותר פיגמנטית, לא יודעת איך זה ככה, אבל כן, זה יותר מדי בהיר לאור הפנים שלי, אני חושבת שזה יותר מתאים לפודרה. שזה ריח מדהים, וואו. אני יכולה לארח את זה כל היום. אוקיי, אז אני אשתמש בעצם בסומק, כן, כן. לחייך, אל תדוחי הלחיים. נראה ממש טבעי למי שרוצה להשיג מראה טבעי. שכחתי לספר לכם, התחפששתי מהצבא! זהו, אני בחפשש. היי אנשים, סיימתי עכשיו את המשימה האחרונה שלי בצהל. עשיתי בעצם סיור לילה, ועכשיו בערך בסביבות השעה 6 בבוקר. כל הלילה הייתי ערה, ועכשיו אני אלך לישון, ואז אני אעשה טופס טיולים ואני אצא לחפשש, שזה חופשת שחרור מהצבא. אז אני אוריד מעליי עכשיו את הציוד ואני אלך לישון. גבירותיי ורבותיי, טופס טיולים יוצא לחפשש! זה אומר שמעכשיו עד היום שבו אני צריכה להשתחרר, אני בחופש, וכן, ואז פשוט אני באה וגוזרת חוגר. אז עכשיו אני בעצם בבית, עושה כל מיני דברים כיפים עם חברים, סרטונים, מתכננת את העתיד שלי, עבודה, יש לי הרבה על הראש ואני אוהבת את זה, כי אני אוהבת לעבוד ואני אוהבת לעשות. אוקיי, אז שלחו לי 2 מסקרות, אחת של מייבילין מגלם גורו, שקוראים לש סנסשיונל, והיא המסקרה החדשה שלהם, ובריסים בצד הזה אני אעשה את ה... וואו קוסמטיקס, קוראים לה אקסטרה ווליום מסקרה, כן. זה עמיד במים. הפורמולה
מאוד רטובה. אני מאוד אוהבת כשמסקרות רטובות ולא יבשות, ככה יותר קל לעבוד איתן. מצד שני צריך שזה יתייבש יותר זמן. זה לריסים העליונות, והסיבים הקטנים יותר זה לריסים התחתונות אני חושבת, אני לא סגורה על עצמי, נבדוק. אוקיי, אז דיברתי איתכם על זה כבר. אני כן מאוד מתרגשת להתחיל את החיים ולהשתחרר מצהל. מצד שני אני חייבת לציין שאני יותר מתבאסת, כן, אני נשמעת מאוד צהובה, זאת אומרת, אוי איך אני אוהבת את צהל, יש אנשים שצוחקים על זה, אבל אני באמת אוהבת את המסגרת וכיף לי עם כל החברים שלי. איך אומרים? זה האנשים ולא המקום מה שעושה את זה יותר כיף. אוקיי, היא מפרידה מצוין, ממש קל להבריש איתה. נותנת מראה מאוד רטוב כזה, לא רטוב, פשוט אין בגושים, ובאמת שהיא טובה. כדי לעבות אותה צריך ממש לבנות את זה, אבל וואי, נראה לי אני הולכת לחרוש עליה, תקשיבו. בכל מקרה אני יודעת בפירוש שהולך להיות לי כל כך מוזר פתאום לא להיות במסגרת ולהתחיל את החיים שלי. אני נראה לי בן אדם של מסגרות, אני כל שנייה אומרת יו, אני חייבת לחזור לבסיס, אני חייבת לבקר אותם. בסדר, אבל גדלים, ומה לעשות? קבע אני לא יכולה לחתום בגלל שאני לוחמת, אז אני לא יכולה לחתום קבע בתור לוחמת, אני יכולה לחתום קבע בתפקיד אחר. וכבר אני את השלוש שנים שלי סיימתי, אז די, צריך להמשיך הלאה עם החיים. עכשיו אני אשתמש בשל וואו. וואו, גם זה רטוב, אוקיי. אוקיי, איתה טיפה קשה להבריש. נראה לי הם נותנות אותו אפקט, אתם יודעים? רק שהיא טיפה יותר מעריכה, וואו טיפה יותר עושה איזה בובתי, והיא נותנת מראה קצת יותר טבעי, אבל אם נעשה, נבנה את זה בעוד שכבות זה בטח יהיה יותר. אז כמו שאתם רואים אפשר למצוא משהו זול שהוא טוב כמעט כמו היקר. אוקיי, אז יש לי פה מוואו את העיפרון עיניים ושפתיים. בדיעבד, בגלל שזה בצבע הגבות שלי, הייתי משתמשת בזה לגבות, אבל כמו שאתם יודעים אני לא צריכה יותר. אני אנסה לתחום את זה בשפתיים, בחיים לא שמתי צבע חום בשפתיים. אגב, אני ושרי צמות ותסרוקות, צילמנו לכם כמה תסרוקות לערוץ שלה. היי נשים, מה קורה? אז אני פה עם שרי ואנחנו עושות כמה סרטונים לערוץ שלה שקשורים לתסרוקות, כמו מה שעליי עכשיו שזה ממש מהמם. וכן, אז כן, לכו לצפות בסרטונים, הם יעלו כל שבוע ביום רביעי בשעה 4, וכן, תוכלו למצוא את כל הפרטים אני מניחה גם אצלך וגם אצלי. נראה לכם קצת את הבלגן וכל מה ש... של מאחורי הקלעים. כן, מאחורי הקלעים. המצלמה שלנו פה ושרי פה, והולך להיות ממש כיף, אז בואו נתחיל. והיום אנחנו כאן כדי להדגים לכם את התסרוקת הסופר צורחת קואצ'לה, קיץ ומה לא, שיש על מיכל עכשיו. שימו לב, שימו לב. את אוהבת? ממש אוהב. טוב, זה נמרח ממש טוב, אבל בעיניים זה לא נמרח טוב. אגב, המספר שלו זה דארק בראון. NO04. אני מהאנשים האלה שאין להם אומץ ללכת ככה, אבל האמת שממש נדלקתי על זה. נראה לי אני הולכת לעשות אחר כך צילומים. טוב, זה לא הדבר הכי פיגמנטי בעולם. וואי, אני ממש רוצה להשאיר את הלוק הזה ככה, אבל נשאר לי עוד מוצר אחד אחרון מוואו, שזה מט ליפסטיק. וחברים, הוא באמת מט, תראו, הוא נראה כמו פנדה. אני אשתמש בזה למתחת לעין. זה נראה כאילו טיפה אני חולה, או יש לי איזה דלקת בעין, אבל האמת, פעם ראשונה שאני ממש מאוהבת בלוק מיוחד שעשיתי. אוקיי, והמט ליפסטיק הזה נמרח פשוט מצוין, והוא ממש פיגמנטי על קו המים, אז אני בטוחה שגם על השפתיים. אוקיי, אז זה המראה הסופי. איך אני נראית? מפחידה? לא, כן, טוב, לא משנה. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!